אוקיי. אוקיי, זאת הרצאה יוצאת דופן. אוקיי? זאת הרצאה שבה אני אעשה לייב קודינג של סינתסייזר של מוזיקה. אז הסיפור של ההרצאה הזאת מתחיל כשהייתי בן 17, והתחלתי ללמוד לנגן גיטרה בס. אז מצאתי מורה ולמדתי לנגן גיטרה בס, עובדתי נראה לכם, והוא לימד אותי גם על הדרך קצת דברים על תיאוריית המוזיקה. הוא הראה לי אוברטונים והראה לי איך שהם קשורים לאיך שצליל בנוי, וזה דבר מאוד מגניב. זה מין דבר כזה שאנשים לא יודעים אותו, יצא לי לדבר עם אנשים על זה במשך השנים, וכזה אף אחד לא משהו. איך שהופתיע אותי שאנשים לא יודעים על זה, כי זה מגניב. אז זה כשהייתי בן 17, fast forward לפני שנה בערך, נזכרתי בדברים האלה שהוא לימד אותי, ואמרתי, בוא נראה אם אני יכול להשתמש בהם, להכניס אותם בפייתון, ולעשות שפייתון ייצר לי צליל שנשמע כמו צליל של כלי נגינה אמיתי, בהתבסס על הדברים האלה. עשיתי את זה באיזה ערב פנוי, וזה שעתיים שהיו לי, וזה עבד. כאילו, צריך לגרום לפייתון לסנטז צליל שנשמע אמיתי, וזה mind blowing. אז אמרתי, בוא נעשה איזה הרצאה שאני מראה בדיוק איך עושים את זה וזה. אז לעשות את הדבר הוא בשביל הכיף לקח שעתיים, להפוך את זה להרצאת לייב קודינג, לקח כמה מאות שעות, להפוך את זה למשהו שאפשר להראות לאנשים וזה. עשיתי גיט ריפו, ששמתי את כל השלבים אחד אחד שבדיוק מה אני עושה. קיצר, בהרצאה הזאת אני כאילו אסביר בדיוק שלב שלב מה אני עושה. אז ההרצאה שהמטרה שלו להגיע למצב שיש לי תוכנת פייתון, שבערך 100 ומשהו שורות, שמנגנת מוזיקה, כלומר, מייצרת לבד את הצליל ומנגנת איזושהי יצירה במוזיקה קלאסית. אני צריך להגיד שאני לא מבין כלום בסינתסייזרים, אני לא מבין כלום בתיאוריית המוזיקה, ואנחנו הולכים להשתמש קצת בנאמפאי, ואני אפילו לא יודע להשתמש בנאמפאי. אז כל ההרצאה הזאת זה כזה, אני משחק מלטר ויהיה כיף. ועדיין עשית את זה תוך בערב אחד. כן, את הגרסה ההתחלתית, כן. אוקיי. מי שלא מכיר אותי, קצת על עצמי, אז אני רם, אני מארגן את המיטאפ הזה, הרבה שנים מתכלת פייתון. התחלתי לאחרונה לעבוד בבלווין, תחפשים עבודה, בואו לעבוד אצלנו. זאת חברת פינטק שעושה הלוואות לעסקים קטנים באמריקה. נמצאים כאן קרוב, בלון אחד, מגייסים, אתם מוזמנים לבוא, להתעניין, לשלוח קורות חיים דרכי כדי שאני אקבל את המענק חבר וחבר. אני מעביר את הדרכות פייתון, יש לי אתר פייתון וורקשופ, COL, אם אצלכם בחברה צריך שצוות שצריך לשפר את קישורי פייתון, אנשים רוצים ללמוד פייתון, דברו איתי, אני מארגן כאלה קורסים, יש עוד מידע באתר שלי, ויש לי גיטאב, עשיתי כל מיני פרויקטים קוד פתוח. אוקיי, בואו נתחיל. הרגע בואו נשים לעצמי סטופר, נראות אם אני אעמוד ביעד זמנים שלי. סבבה. אוקיי. אני מתחיל עם קובץ פייתון ריק, ואני רוצה עכשיו להתחיל עם הדבר הכי פשוט. אני רוצה שהמחשב ינגן צליל הכי פשוט שיש, שזה אומר איזשהו גל סינוס, פשוט גל סינוס בלי כלום, הכי פשוט שיש. אז אני צריך קודם כל איזושהי ספרייה שיכולה לנגן לי סאונד בפייתון. אז אני מצאתי ספרייה שנקראת פייתון סאונד דיווייס, אפילו תרמתי לה איזה קומיט, יש לה גיטאב, יש לה דוקומנטציה וזה. קיצר, עושים אימפורט סאונד דיווייס, סאונד דיווייס פליי, ומכניסים לה מערך בנאמפאי. סבבה, אז בואו נתחיל עם זה. אגב, זה הלייב קודינג הראשון שאני עושה בחיים. זה הולך להיות לייב קודינג של שעה כמעט, תוך כדי שאני מראה דברים על גיטרה. זה מגניב. זה בס. אוקיי, בואו נגיד אני עכשיו רוצה פונקציית סינוס הכי פשוטה שיש, כדי לעשות גל פשוט. כולם רואים את זה טוב? אגב, כולם מכירים את math.tau? tau, כן, tau זה השני פאי החדש. כאילו, לאנשים שלא אוהבים שיש את השתיים ליד השתי פאי, אז יש tau, כדי שלא יצטרך את השתיים. אוקיי, אז עכשיו יהיה חלק קצת דורש הסבר. אני צריך לעשות sound device play, לתת לו איזשהו מערך. ואז לעשות wait עד שהוא יסיים. מה זה המערך הזה? למה זה pressure? כולם יודעים שקול זה גל, אבל גל של מה זה בעצם? זה גל של לדחוף ולמשוך את האוויר. נגיד אני פורט פה המיתר, אז הוא דוחף את האוויר, מושך את האוויר, דוחף את האוויר, מושך את האוויר, וזה הגל של לחץ אוויר שעושה את הסאונד. בגלל זה אני קורא לזה pressure array.
אז איך אני מייצר את זה? אני לא יכול להגיד לסאונד דיווייס, בואו, קח את הפונקציה שלי, נגן אותה. אני צריך לקחת ערכים של הפונקציה הזאת בהרבה נקודות זמן, לשים אותה במערך ולתת לו את המערך. אז איך שאני עושה את זה, זה ככה. ושוב, אני לא חזק בנאמפי, אז אולי יש דרכים יותר טובות, אבל זה מה שעשיתי לו copy-paste מאיזשהו מקום באינטרנט. כן, כן, זה התדירות. אגב, הפונקציה הזאת עושה צליל ב-220 הרץ, שזה לה באיזושהי אוקטבה. טוב, זה דורש את הסבר. מה יש כאן? טיימר A, אוקיי, NP Lean Space עושה טוב, יודעים מה הכי טוב, ולא, פשוט להראות את זה בשל. זה יוצר לאיזשהו מערך. האמת, זו תצוגה מאוד, מאוד מבלבלת, אז בואו נשיג את זה יותר יפה. בואו נראה את עשרה אייטמים הראשונים. אז זה עושה מערך שמתחיל מאפס ולאט לאט עולה באיזשהו סכום קבוע. זה ציר הזמן שלי. אם אני אסתכל בו על האייטמים האחרונים, אז הוא מגיע מאפס, הוא לאט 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 מגיע לשלוש. אני אמרת, אני רוצה צליל באורך של שלוש שניות, אז זה כאילו ציר הזמן שלי, כל נקודה כאן זה נקודת זמן. כמה יש במערך? אמרתי שאני רוצה שלוש שניות ו-8,000 sample rate, כלומר sample rate של 8,000 הרץ, כלומר בכל שנייה יש 8,000 נקודות מידע, אז יש 3 כפול 8,000 אייטמים. יודע מה, כל עוד דיברת על זה, בואו נוציא את זה לקבוע. סבבה, ובואו גם נוציא את האורך של הסאונד לקבוע. רגע. סבבה. אוקיי, מה עשיתי בשורה הזאת? אמרתי לו, קח את הפונקציה שלי שכתבתי, הסינוס הזה, שהיא כרגע פועלת על מספר יחיד, וקטורייז אומר לו, תהפוך אותה לפונקציה, שהיא מקבלת מערך שלם, ומפעילה את הפונקציה על כל אחד ואחד מהאייטמים במערך. אז זה בעצם אומר לו, קח את הטיימרי, עבור כל נקודת זמן, חשב את הסינוס שלה, תבנה לי מערך שלם שבו יש את הערכים של הסינוס הזה לכל נקודת זמן. בוא נשמע את זה. כן. אני מצטער. אוקיי, בוא ננמיך את הסאונד, נכפיל את זה ב-0.5. אני גם אנמיך את הווליום אצלי. אוקיי, סבבה. אוקיי, יפה. זה הצליל הכי פשוט שאפשר ליצור עם מחשב. זה נשמע כמו דיילטון בטלפון בערך. אז המטרה שלנו זה לגרום לזה לשמע קצת כמו צליל של גיטרה. ביקשתי במיוחד שיעשו לי סטנד למיקרופון בגובה של גיטרה. אוקיי, אז אנחנו רוצים שהצליל הזה יישמע קצת יותר כמו זה. אז כאילו צריך לחשוב כאילו מה יש כאן שאין שם. אוקיי, נכון, זה השקופית הבאה שלי. אנחנו רוצים שהווליום ירד עם הזמן. אז איך אנחנו עושים את זה? זה נקרא דעיכה אקספוננציאלית. הדפסתי את כל הקומיטים מראש בבית, כל הדיפים שלהם. זה נקרא דעיכה אקספוננציאלית. כן. ועושים את זה ככה. בוא נעביר לפה את ה-0.5 גם. די, בלי ספוילרים. אוקיי. השתיים מחזקת מינוס T, זה מה שנקרא דעיכה אקספוננציאלית, זה גורם לדוח עם הזמן. בוא נשמע את זה. להגביר, אוקיי. בוא נעשה את זה. 0.6. וגם הגברתי גם. אוקיי, סבבה. אתה
אוקיי, אז אני יכול להוסיף פה גם עוד איזשהו half-life, שאומר, תוך כמה זמן הצליל הזה יגיע לחצי מהוולים שלו. אז אני בוחר ב-0.3 שניות. עכשיו זה יישמע ככה. רגע, צריך להגביר ממש. סבבה, יותר טוב. רגע, חכה. אוקיי, אז עכשיו החלק המעניין. אוקיי. אז קודם אני אסביר את מה שרוב האנשים יודעים על, על, על סאונד. נגיד אני מנגן על מיתר, אז הוא עושה אצלי באיזושהי תדירות, כמו ה-220 שהיה שם קודם, ואני, כשאני לוחץ על הסריגים, אני מגביל את האורך שלו, ואז הוא עושה את התדירות אחרת. אז התדירות שלו תלויה, אני חושב, במסה של המיתר ובכמה שהוא מתוח. אז זה נראה לי מה שרוב האנשים יודעים על, על, על סאונד. אז עכשיו החלק היותר מעניין. יש את הדבר הזה. זה הצליל שלי. אוקיי? זה נקרא אוברטונים. מה אני עושה כאן בעצם? אני לא לוחץ. אני לא לוחץ, אני רק נוגע בנקודה מסוימת, וכשאני נוגע הוא עושה צליל קצת אחר. אז למה הוא עושה את הצליל הזה? מה קורה כאן? כשאני נוגע פה, זה בדיוק האמצע של המיתר. כשאני נוגע עם האצבע, אז אני מכריח אותו לא לזוז פה. הוא לא יכול לזוז כי אני נוגע בו. אז בעצם כשאני פורט פה למיתר, אז במקום לעשות גל על כל המיתר, הוא עושה גל חצי על זה, כאילו חצי על זה וחצי על זה. אז בגלל שהוא עושה גל חצי מהמיתר, אז תדירות היא פי 2. נגיד, אם זה היה X, אז זה 2X. אוקיי? אותו דבר, זה 3X. אני מחלק את המיתר ל-3, יש פה גל, פה גל ופה גל. כן, זה סאונד שונה מאשר לחיצה. אז פה אני מחלק אותו ל-2, אני מחלק אותו ל-3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ואפשר גם יותר, אבל זה כבר קשה לשמוע את זה. אז למה זה רלוונטי? מה, בטח שם משהו? לא, בעיקרון, למה הציל שונה? כי בעיקרון התדירות היא אותה תדירות בסוף. שתי המקרים. זהו, נגיד, זה X וזה 2X, וזה נכון, זה נכון ש-X ו-2X זה אותו תו באוקטב אחרת, אבל 3X זה כבר לא. לא, אבל אני אומר, אם אתה נוגע או שאתה לוחץ, okay. זה אמור לעשות את אותו ציל, כי זה אותו תדירות כאילו, ואותו גל, פשוט עם פחות מיתר או יותר מיתר. כן, אופי של הציל שונה, אבל הוא אותו פיץ'. אבל זה רק במקרה של השתיים, כי פה זה כבר אחר. כן, נכון. אבל בואו לא ניכנס דברים יותר מסובכים. למה הסברתי לזה? זה חלקית בגלל שלפעמים גיטריסטים אוהבים לעשות ככה, כי זה עושה צליל מגניב, אבל הסיבה העיקרית שזה מעניין, זה כי כשמנגנים סתם צליל, נגיד אני מנגן ככה, אמרתי לכם שזה תדירות X, אבל זה לא מדויק. כשמנגן סתם צליל, אז בעצם כל האוברטונים שהיו שם קודם, גם שומעים אותם בקטנה, אבל חלש. אני אישית לא יכול לשמוע אותם. כאילו אנשים אולי יותר מוזיקאים יכולים להגיד, יש פה אוברטונים של דו דיאז, משהו כזה. אבל אני אישית לא שומע אותם, אבל הם כולם ביחד, זה כאילו עושים מין קוקטייל כזה שנותן לצליל את האופי שלו. אז זה גם מה שגורם לצילים שונים לשמע טוב ביחד. נגיד, עושה את זה ואת זה, הם נשמעים טוב ביחד, למה? כל אחד מגיע עם הסט שלו של האוברטונים, והם משתלבים טוב. נגיד, הציל הזה, אוברטון מספר 3 שלו, הוא כמעט זהה לאוברטון מספר 2 של הצליל השני. אז אם האוברטונים שלהם משתלבים סבבה, נשמעים טוב ביחד. אם לא, אז הם נשמעים ככה. אוקיי, אז זה היה על אוברטונים, ועכשיו אני רוצה לראות איך אני מכניס את זה לכאן. אז אני רוצה את הגל שלי, ועליו עוד כמה גלים של אוברטונים שכולם ביחד בסכום. יש בעיקרון אינסוף, פשוט הם לאט לאט נהיים יותר חלשים. עכשיו, במקום גל אחד, יש לי כמה שאני מוסיף אותם, אני מכפיל ב-I כדי כל פעם לעשות את זה בתדירות שונה. בואו נשמע את זה. אוקיי, מגניב.
האמת, הסאונד הזה קצת שונה ממה שיצא לי בבית. רמקול הזה לא משהו. אוקיי, לא יודע למה זה יצא בסאונד אחר עכשיו. זה כן. זה נשמע לי קצת או כמו סיטר או כמו גיטרה בדיסטורשן. הוא נשמע קצת כזה, כאילו צורם כזה. אוקיי? אז מה הפאק פה? די, הורסים לי את כל ההרצאה. כן, נכון. אז כשניגנתי, אז כמה, נגיד, זה הדי חזק, גם זה חזק, ולאט לאט ככל שהתקדמתי, זה נהיה יותר ויותר חלש. היה יותר קשה להוציא את הסאונד. אז וכאן עשיתי סאונד קבוע, אז צריך שזה יהיה שבול אם יהיה נמוך יותר. סבבה. אוקיי? עכשיו נשמע קצת כמו, כמעט כמו פסנתר, אם אני אחמיא לעצמי. שחקתי עם זה בבית, והגעתי למסקנה של לשים כאן איי באחד וחצי, זה נותן סאונד יותר טוב. אבל בקצת כזה. סבבה, אז ייצרנו סאונד שנשמע בערך אמיתי, שזה מדהים, פייתון לבד, תודה. אז עכשיו אני רוצה לעשות עוד כל מיני דברים. אני רוצה שנוכל לנגן לא רק ציר אחד, אלא מלא צירים, אחד אחרי השני, ואני רוצה שבסופו של דבר זה ינגן איזושהי יצירה של מוזיקה קלאסית. אז לפני שנעשה את כל זה, אני רוצה שנתחיל לעבוד מסודר, אז אני אעביר הכל למחלקה. חסר לי. נכון. תשאיר את ה-F-Life פה. אגב, אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לעצור אותי וזה. אוקיי, בוא נראה אם זה עובד. מה שכחתי? נכון. בוא ניתן לו ווליום דפולטי. הוא יודע שאני משתמש בכל הדברים האלה. סבבה, אותו סאונד אבל במחלקות. אוקיי, אז עכשיו נגיד אני רוצה כמה צלילים אחד אחרי השני. אז אני אעשה קלאס חדש של סיקוונס, שבתוכו יש כמה תווים. אבל אני אעשה שלשניהם תהיה מחלקת בסיס משותפת, שזה אודיו. בואו נזיז את הפליי לאודיו.
סבבה? ואיך שאני, איך שאני אצור את הסיקוונס, יהיה משהו כזה. אני אתן לו רשימה של תווים, ואני אתן לו אופסט לכל תו, כלומר, באיזה נקודת זמן הוא צריך להיות מנוגן, ואז אני אגיד לו, בוא תנגן את הכל ביחד. והוא כאילו, הוא איכשהו יסדר את הכל ביחד. אז אני צריך להגיד לו מה האורך שלו, בשביל למצוא את האורך שלו, פשוט עובר על כל האייטמים, ומוצא את הסוף של התו הכי אחרון. ועכשיו אני צריך לעשות את המתודת get pressure. נכון. אוקיי, אז עכשיו ה-get pressure זה כאילו, זה המקום שבו אני מגדיר את איך עובד הסיקוונס שלי, וזה יהיה די פשוט, פשוט הולך לכל הצלילים, ומוסיף את כולם ביחד, כל אחד עם האופסט שלו. סבבה? מה עשיתי? לא, T מינוס אופסט. רגע, זה לא עבד. זה קרה לי בבית, לא זוכר איך תיקנתי את זה. אתה צודק, 3 ו-6, זה מיותר, זה מיותר. בוא נראה אם זה עוזר לי משהו. כן, זה עוזר לי משהו. לא בטוח, בוא נראה. איזה בסדר. שנייה, אני אמצא את זה. טוב, בוא נדבק. לא, היית אמור לשמוע 5 צלילים כזה, טה, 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 טה. אורך? לא, הם כולם צריכים להיות באותו אורך, זה נורמלי. נחשוב על זה רגע. אני מנסה להימנע מזה. כן? רגע, כן, יש לך רעיון? לא? מה אמרת? פה? לא? טוב, אני פשוט הולך לגנוב. אתה חושב? לא, זה טופל, כן, זה, לא, לא, רגע. לא, לא, זה בכוונה, זה אמור להיות ככה. אבל בקונסטרקטור אתה ממיר את זה, אתה
בקונסטרקטור. לא, לא, זה בסדר, זה לא אמרו. self.members. טוב, אני לא מבין למה, אז פשוט תקח את הגרסה שהכינותי מראש שעובדת. תעשה דיף בין הגרסה הזאת למה שיש לך פה. ואז נראה בדיוק מה ההבדל. יאללה, נעשה צ'קאוט לגרסה הנכונה. אם עכשיו זה לא יעבוד, אני אכעס. או, אלוהים. אוקיי, סבבה, עובד. לא יודע למה זה לא עבוד קודם, זה נראה לי, זה אותו קוד, אני לא יודע. יהיה בסדר. אוקיי? אז עכשיו זה מנגן חמש תווים מרצף. אוקיי, אז עכשיו יש לנו כמה תווים אחד אחרי השני. הדבר הבא שחסר, זה שהם יהיו בפיצ'ים שונים. האמת, יודעים מה? לפני ש... טוב, כבר מחקתי את הגרסה הקודם, רציתי לשמוע אותה אחר כך, למצוא מהבאג, לא משנה. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה לנגן לא כל הזמן את אותו תו, אלא כל פעם תו אחר. אתה הייתה כמה דלפים, אז אתה בטח תוכל לשחזר את זה. כן. איך שעושים את זה, זה ככה. עוד מעט אני אסביר מה אני עושה. אוקיי, מה זה הדברים האלה, מה הקטע של הכפל והחזקות? אז אני אסביר. בעיקרון, אם היה לכוח, הייתי מוציא את זה לפונקציה, אבל עושה את זה ככה שכונה. אז שמי לב שהמספר הכי שמשתנה כאן זה המספר הזה, כן? פשוט אומר לו, בכמה חצי טונים אני רוצה ללכת קדימה או אחורה לסולם. פה זה נגיד 0 חצי טונים, כל שלב זה כאילו, זה נקרא חצי טון. אז פה אני אומר לו, קח את הצליל עלה הזה, פה קח 4 חצי טונים קדימה, פה קח 7 קדימה, פה קח 4 קדימה, שזה בעצם אמור לעשות את הדבר הבא. אוקיי? אז למה יש 2, למה יש 12? 2 כי כל אוקטבה זה להכפיל ב-2 את התדירות. ולמה זה חלקי 12? כי כל אוקטבה מחולקת ל-12 חלקים. פה יש, זה אוקטבה, יש 12 חצי טונים בכל אוקטבה. אז פה אני אומר לו, תן לי 4 חלקי 12 מאוקטבה. תעלה לי 4 חלקי 12 מאוקטבה. זה כל הרעיון. משמע את זה? אלוהים, למה זה לא עובד? לא שיניתי כלום, וזה עובד, באמת, זה מושג. סבבה? אוקיי, עובד. השלב הבא, אני רוצה יותר לאתגר את הסינתסייזר. בואו נזרוק עליו כמות גדולה של תווים. כרגע לא מעניין אותי איזה תווים, אני סתם עושה מיקס. בואו ניתן לו בהתחלה 5 תווים. וואו, לא יודע למה הוא עושה את הבאג הזה. פעם שנייה. אוקיי. כן. אין מושג למה. אוקיי, אז הנה מה שרציתי לראות. אמרתי לו, תנגן לי 5 תווים אקראיים. עכשיו אני יכול להגיד לו, בוא תנגן לי 100 תווים. אז בואו נראה מה יקרה. חוץ מהבאג שיהיה בפעם ראשונה בטח. אוקיי, אני אומר לו להתחיל לנגן, לא מנגן כלום. למה לא מנגן כלום? לא בגלל זה. לא, כי לוקח לו המון זמן לחשב אותם.
יש לי אלגוריתם בפייתון, לא יעיל בכלל. עכשיו יש לו 100 תווים, זה 30 שניות, 60 שניות של סאונד, ולוקח לנו זמן לחשב אותם. זה 0.001% מהזמן ריצה של התוכנה הזאת. אוקיי, אז אופטימיזציה באמת נכונה, תהיה שבמקום לחשב את הכל מראש, אז הוא יחשב את זה תוך כדי שהוא מנגן, שזה סטרימינג. אוקיי? אז זה הולך להיות עכשיו החלק הכי, הכי כאילו מסורבל של הקוד. אז סאונד דיווייס תומך בסטרימינג, ויש לו איזה פורמט מאוד ספציפי שבו הוא רוצה את, את הסטרימינג שלו. אני אראה לכם איך זה עובד. זה לא כזה מפחיד, סתם כי וויג מראה את כל האופציות. אוקיי. אוקיי, אז זה החלק הקל, אמרתי לו, בוא תנגן לי את הסטרים, ותשאל עד שהסטרים יסיים. עכשיו החלק הקשה, זה שאני צריך לעשות לו את הפונקציית קולבק שהוא רוצה. הוא רוצה אותה בפורמט מאוד מאוד ספציפי. כלומר, הוא אחראי לקרוא בשבילי לפונקציית קולבק. אני נותן לפונקציה שהיא מחשבת את הסאונד, והוא אחראי לקרוא לה כשהוא צריך בסטרימינג. כן. אוקיי, אז במקום לחשב את זה פה, אני אקח את זה פנימה. והנה, הנה האלגוריתם המאולתר שלי. אני בעצם רוצה, במקום לחשב את הפרשר הרי על הכל, אני רוצה לקחת בלוק בלוק ולחשב אותו רק בחלקים כל פעם, כדי שזה יותר מהר. במקום לחשב את זה על כל הטיים הרי, לחשב את זה רק על מנידל עד ניו נידל. אני תמיד אוהב לקרוא למשתנים כאלה נידל, כמו המחט שעוברת על תקליט, יותר ברור. סבבה? חישבתי את הפרשר הרי רק לאותו חלק של זמן, ועכשיו סאונד דיווייס דורש שבמקום להחזיר את זה, אני אשים את זה בתוך המערך אאוט דאטה. ונאמפי דורש שאני אעשה לזה רישייפ. אני לא יודע מה רישייפ עושה, אבל אני יודע שזה לא עבד לי בלי זה. כן. אה, אתה צודק, צודק. אני צריך גם את ההערות האלה. אוקיי, בוא נשמע את זה. כן, מחבר, פעם שנייה. אוקיי, זה באג מכוון. אוקיי, שמעתם שהוא מתחיל לנגן, נתקע, מנגן, נתקע? נכון, לוקח לו יותר זמן לחשב. מאשר כמה שהוא, כאילו, יש תמיד מרוץ בין החישוב לבין הנגינה של המוזיקה, וכרגע החישוב איתי מדי, אז הנגינה של המוזיקה מתקדמת, והוא עוד לא סיים לחשב, אז הוא נתקע וזה. עד עכשיו רצתי בדיבאגר. הדיבאגר תמיד מעיט את הריצה, אז בואו נריץ לו בדיבאגר. אופס, יצאתי מזה. אוקיי, בואו נריץ לו בדיבאגר. בבקשה. סבבה עובד? סבבה עובד, עכשיו אני רוצה לאתגר אותנו אפילו יותר. במקום תו פעם ב-0.3 שניות, אני רוצה תו פעם ב-0.1 שניות. אז עכשיו זה פי 3 יותר עומס חישובי. בואו נראה אם הוא יעמוד בזה. לא. הוא נתקע, הוא נתקע. אני רוצה שהוא לא ייתקע, אז אני עכשיו רוצה שהקוד שלי יהיה פי כמה יותר יעיל, כדי שהוא לא ייתקע, שתספיק לחשב את זה, ואין לי הרבה זמן עכשיו לייעל אותו. למי שיש הצעה מה אני יכול לעשות. נכון! במקום פייתון, פייפאי 3. פייפאי, פייפאי זה אימפלמנטציה, מי שלא מכיר, פייפאי זה אימפלמנטציה של פייתון בפייתון, שיש בה כל מיני טכנולוגיה מעתיד, שגורמת לה להיות פי הרבה יותר מהירה. זה הסיכום הכי טוב של זה.
אז כאילו, פייתון מהיר יותר מ-C, כן. בוא נראה אם זה יעבוד. כן. סבבה? בואו נכפיל את האתגר. אפילו לא גמגם. הבאג הזה בסוף זה באג שאני יודע איך לפתור אותו, אבל אין לנו זמן. אז פשוט נניח שהוא בסדר. אוקיי, אז עכשיו נגרום לזה אשכרה נגד מוזיקה, במקום סתם תווים. אז עד עכשיו שהכנסתי תווים, פשוט נתתי לו רשימה של תו והזמן שבו הוא מתנגן. אז יש פורמט מקובל לרעיון הזה של רשימה של תווים והזמן שבו מתנגנים, וזה נקרא מידי. אז מצאתי באינטרנט קובץ מידי של איזושהי יצירה קלאסית, ועכשיו נכתוב קוד בפייתון שיקרא את המידי וינגן אותו בסינתסייזר שלנו. אז מצאתי גם איזו חבילה בפייתון שנקראת מידו, שהיא קוראת מידים. קובץ מידי? אני אחרי ההרצאה הזאת אני הולך להביא מזה כמוך. אוקיי. יש לי את החבילה הזאת של המידו, טענתי את הקובץ מידי, בואו נראה מה יש שם. אוקיי? קודם כל נחמד שהם כתבו ראפר, לא כל הספריות כותבות את זה. יש פה שני טרקים ו-561 messages, whatever that means. בואו נסתכל על הטרקים, יש טרק אחד עם 9 messages וטרק אחר עם 552 messages. בואו נראה מה יש בראשון. אוקיי, נראה כאילו יש פה כל מיני אובייקטים של מסאג' וזה נראה כמו מטה דאטה. יש פה את המפתח, יש פה כל מיני דברים על ה-time signature, יש פה את השם של היצירה, את המלחין, טמפו, וזה. סבבה? אז זה נראה שזה המטה. בואו נסתכל על הטרק השני. נחתוך את זה, נראה את הסלייס באמצע, כי יש בו הרבה הודעות. יש פה הרבה הודעות של נוט און ונוט אוף. וזה כאילו הבשר, זה איפה שנמצאת המוזיקה. אז כל הודעה יש עליה את איזה טאב זה, איזה ווליום זה, וכמה זמן זה לוקח. וכל אחד מהשלושה אלמנטים האלה הוא בפורמט מאוד ספציפי של מידי שאנחנו נצטרך לפענח. אז בוא נכתוב מחלקה שלוקחת קובץ מידי ועושה מזה סיקוונס. נכון. מה? אוקיי, אז מידי סיקוונס זה סוג של סיקוונס, כי יש בו כמה תווים. אז עכשיו אני אצטרך לעשות לו ככה סיקוונס אינית ו... להבין מה הממברס שאני רוצה בו. אוקיי. קודם כל בוא נסתכל על הטרקים, נקרא לאחד מהם מטה טרק ולאחד טרק. מתוך המטה טרק אני רוצה רק דבר אחד. בוא נסתכל שוב על המטה טרק. אני רוצה רק דבר אחד שזה הטמפו. אני אתעלם מכל השאר, אני רואה שיש פה אפילו גם כמה הודעות של טמפו. אני מניח כדי שאם הטמפו רוצה להשתנות באמצע היצירה, אבל אני אקח את הראשון כי אני פה מלטר. בוא נעבור עליהם אחת אחת ונמצא את ההודעות טמפו. סבבה, יש טמפו. עכשיו הגיע הזמן לעבור אשכרה על האייטמים של התווים.
אז בוא נסתכל על אחד מהם ונראה מה יש שם. אז כל אחד מהם הוא מסוג או note on או note off, שזה לנו זה לא משנה, זה אותו דבר. note off זה בכל אומר שסיימנו לנגן איזשהו תו, אבל מכיוון שהווליום שלו הוא גם אפס, אז אני אתייחס אליו כאילו הוא תו. אז אני יכול להוציא ממנו את ה-note שלו, ואת ה-velocity, velocity זה שם, זה איך שקוראים במידי לווליום, ואני יכול להוציא את ה-time שלו, כמה זמן הוא נמשך. אז בואו נוציא אותם אחד אחד ונאבד אותם אחד אחד. קודם כל, יש שם כמה הודעות שהן לא, note on ו-note off, אז אני פשוט הולך להתעלם מהם לגמרי. תתייחס רק ל-note on ול-note off. אז עכשיו צריך להתמודד עם שלושה דברים, בואו נתחיל עם הזמן. אני רוצה להבין כמה זמן התו הזה נמשך. אז החבילה הזאת מידו מספקת פונקציה שהיא נותנת כל המידע שהיא רוצה, והיא אומרת לי כמה זמן התו הזה נמשך. אז זה כולל את הטמפו, שבשביל זה הייתי צריך להשיג אותו מקודם. היא נותנת את הקריאת טיים על התו, את מה שזה לא יהיה הטיקס פור ביט של המידי, ואת הטמפו. ועכשיו אני יודע כמה זמן בשניות התו שלי נמשך. אז אני רוצה להחזיק איזה קאונטר על זה, קרא לזה current time. כל מה שאני אקבל time interval, אני מוסיף את זה ל-current time. ועכשיו זה החלק שבו אני אשכרה מוסיף את התו. אוקיי. אז current time, זה הזמן, זה כבר הבנו. מה? כן. סבבה. אוקיי, אז הבנו באיזה זמן הוא מתנגן. עכשיו מה שנשאר לנו זה הפריקוונסי והווליום. את הפריקוונסי בוא נעשה אחר כך. ווליום, אתם רואים פה שיש פה מספרים כמו 83, 86, אז הם מבטאים ווליום במספרים בין 0 ל-127. ואני מבטא אותם במספרים בין 0 ל-1. אני פשוט אקח את הווליום, נחלק ב-127, הכל יהיה סבבה. עכשיו את התדירות. זה עכשיו יהיה דומה למה שראינו קודם, אבל יצטרך הסבר קטן. אוקיי, מה עשיתי כאן? ה-message.note, מה שיש כאן, זה בעצם חצאי טונים. שהם סופרים אותם החל מאיזשהו דו, איזשהו דו רשמי כזה, שאני לא זוכר מה התדירות שלו, אבל בדקתי כמה, אני השתמשתי ב-220 בתור הבסיס שלי, ובדקתי כמה חצי טונים יש ביניהם, יש ביניהם 57. עשיתי אופסט של 57, ועכשיו אני סבבה. אז נראה לי שזה יעבוד עכשיו, בוא נראה. בבקשה. זהו, אז הכל בגיטאב. אם מעניין אתכם לראות את השלבים שעשיתי, עשיתי כאן ריפו. ועשיתי שממש כל קומיט זה כל שלב שהראיתי לכם. כלומר, זה מתחיל ממש בהתחלה שזה מגל סינוס, הוספנו דיקיי וזה, אפשר לראות שלב שעב, כמו שאני מוסיף משהו. הבאג לא. אבל אתה יכול להוסיף? פתח לי פול ריקווסט. כן, גם אני לא הבנתי מה הוא היה, חבל. יכול להיות שזה בגלל הרמקול הזה, אני חושד בו. אני לא יודע. או ווינדוס, כן. לא, לא, אני עובד בווינדוס. עוד שאלות? תודה. אוקיי, תודה רבה שבאתם.